יש גם תוכן. די, כמה קוד יש לי? יש לי מיניגן. נקור אותה, בסדר, ויש לי. וואי, קטלני, תעזוב, תעזוב את המכות, לא מנתי עכשיו. מה? אני קיבלתי את מה שרציתי, הראש המסתובב האלוהי. הראש המסתובב האלוהי קיבלתי. מי היה? מי היה מה? הגלגל שיניים הזה יכול להרוג אותך. אני יודע. אני הראש המסתובב האלוהי, אם אתה רוצה להגיע, בוא תראה אותי, אנחנו באותו אזור. איזה ראש מסתובב? בוא תראה אותי. זה נקרא... אני בנה לעבירת חוד עכשיו. בוא תראה, אני עכשיו פרנדלי, אני לא הורג. אבל איפה? חוף ים. באזור שערתי אותך. עם החלק הירוק? כן. אם יש לך כבוד, אל תערוג. אוקיי. הראש שלך מסתובב מחייך. אני לא רואה אותך. אתה תראה אותי. באזור הירוק, אדם. לא באזור הירוק של הדשא. אז איזה אזור הירוק? בצד הנגדי. איפה שבאת אלי? רדפת אחרי מיני עם קטנה. שם. וואי, איזה קטעים טובים. הראש המסתובב, רק היום. ושלוש תשעים. איפה אתה? איפה אתה, יאללה? רגע, איך אני אסביר לך את זה? אתה לא זוכר איפה הרגתי אותך? תגדיר, יש הרבה. מאחורי קיר ענקי ביום. אני לא יודע אם בנה אותי, יש כאן מיני גנות. איפה אתה? אתה רואה פשוט על החופים. אימאלה, זרקו לך פצצה. באמת? לא, אני חי. כאילו ירוק אתה אומר? כן. אני יודע באיזה חוף שלך. חוף השני. יש את החוף של הים בצד, באזור של הירוק. אני אגדיר לה, אבל אני עכשיו בוא תגיע ותראה מה יש לי. זה אתה שם? הנה, זה אני, כן. אל תהרוג אותי עם שם כבוד. אני מת. כבוד, בטח שלי. זה אתה? לא, לא, אני חי, אני חי, אני חי. אוקיי, סתכל. אתה הכי קטן. מה זה? תרחיק את הנשק. תעשה לי עליי. אוקיי. נו! זה מה שזה עושה. מה זה עושה? תסתכל. הבנתי מה זה. ללבורה. שאלתי מה זה? תראה, אני כן עורר אותך. אני אקד לך גידה, אתה לא רואה. אתה לא? תראה, תקום. יותר ממור. אני אקד. יותר ממור, מה זה? אתה לא רואה? מסתובב וקד. יותר ממור. אני לא רוצה שאני אקד לך גידה, אני אקד לך גידה. אני אלך לי. אוקיי. נמלא. אני הולך ל... אני הולך ובורח. איך זה שלא פוגע בך? אל תשאל אותי. אני הולך ובורח, אני לא מוציא את הנשק השני שלי. אני הולך ובורח, איך לא מוריד לך דרג? לא יודע. מה? אני אחזר. איזה לוזר? אני הולך, בורח, אני אהרוג אותך רק עם זה. לא, נפגעתי. נפגעת. עכשיו בואי, נבואי, היה פחדון. נברוח. נסגת. נברוח עם הראש המסתובב הזה. די. נברוח. ראש מסתובב בפעולה. בורח. בחיים. לראש חם, אני מוציא את הנשק, יאללה! אני בא אליך, אני בא להרוג איתך, זה נשק נורמלי. תשאר שם, אבל אם יש לך כבוד, תשאר שם. אני אומר לי בראש הזה, אתה כאן כאן בראש הזה, בוא, בוא נעשה סלפי. אני פה. בוא נעשה סלפי. יאללה, רגע, איך אני אבוא לך בלי שיהרגו אותי, אבל...
נקחה, נקחה אחד השני. לא פליז, כפי, רגע.